הכלבות האלה מבחינתי הם הקסם והאושר שבחיים ואהבות חיי. עבדתי בעבודה מאוד שואבת ומחייבת. הייתי בבוקר מביא את הכלבות להורים שלי ואוסף אותם בערב כאילו הם היו במעון יום. בהתחלה שהבאתי את צ'וגי, שהיא רואה גרמנית, אבא שלי אמר, אם כלבים כאלה השתמשו לרדוף ולתפוס יהודים בשואה. אבא שלי ניצול שואה בן 92. אבל הוא ישר התאהב בה, וזה היה שידוך בין שמיים. אין כמו לראות שתי כלבות ממלאות חיים לאנשים מבוגרים ונותנים להם תכלית. זה היה התענוג הכי גדול שלהם.